מה יש? מה יש? מטח הידיעות הקצר היה הסימן. הכוח נתקל, יש מחבלים. לא, מחבלים! בואו! בשלב הזה אף אחד בכוח לא יודע כמה מחבלים ומאיפה נפתחת האש. תשארו פה, מחבלים בתוך הבית. תן חיפוי לשם. כן. רק יריות ועוד יריות. הלוחמים יורים לנקודות חשודות, מנסים להבין איפה האויב, מצליחים להימנע מירי דו צדדי. בפנים! מהר מאוד לתוך הקרב שני לוחמים נפצעים מירי של המחבלים. תמונת המצב מתחילה להתבהר, הכוח משיב אש. הקרב הזה מתרחש ביום רביעי שעבר, קצת אחרי השעה 6 בערב. כוח מחטיבת המילואים אלכסנדרוני סורקים בניין בדרום לבנון, תופסים עמדות בקרבת פיר חשוד. מהפיר הזה תתגלה המנהרה הארוכה ביותר שחשף צה"ל בתמרון הקרקעי. 800 מטר אורכה, מפקדה תת-קרקעית של כוח רדואן, בונקר עמוס בטילים, תחמושת, אופנועים, מזון לשהייה ממושכת ופירי יציאה נוספים. כמו בתקריות נוספות, המחבלים מסתתרים בתת קרקע ומצליחים להפתיע את הלוחמים מתוך המנהרה. מטרת הכוח היא לחשוף את התשתית, ובהמשך כוח מיחידת יהלום יחקור את המנהרה וישמיד אותה. איפה אתה? חטפת כדור? גודע, אבל אני חובש אותך, בוא, רדי, שקם. כן, שקם, סתובב. תן לי חיפוי. 2 דקות לתוך הקרב מצליחים הלוחמים לפנות תחת אש את הפצועים לטיפול ראשוני. אחד מהם נפצע ברגל, על חוסם העורקים כותבים את השעה המדויקת. מה השעה? 6:24. תכתוב על הרגל. בתוך המבנה הקרב נמשך, מחבל משליך רימון, לוחם נפצע ונופל סמוך לפיר, לוחם אחר מחלץ אותו לאחור מחשש לחטיפה. הלוחמים משליכים רימונים לתוך הפיר ומצליחים לחסל את שני המחבלים. הלחימה בדרום לבנון נמשכת יותר משבועיים. הכוחות הקרקעיים ממשיכים להשמיד תשתיות טרור שחיזבאללה בנה במשך שנים. הקרב הזה, שתועד על ידי אחד הלוחמים, לא ייזכר בעוד שנים כקרב הירואי במיוחד. לא היו בו הרוגים ואין בו גיבורים מהסוג שזוכרים בסיכומי מלחמות. Bro, I'm happy you're alive. Really. Fuck, Noah. You're alive, bro. You're alive. קרב רגיל שמסתיים בהודעה לעיתונות, תזכורת חשובה שמאחורי כל הישג מבצעי עומדים לוחמים שפועלים תחת אש ומסכנים את חייהם בכפרים של דרום לבנון.